אז בשביל להבין איך השטח נערך לאתגר הזה, בואו נגיד ערב טוב למנכ״ל קופת החולים הגדולה בישראל, קופת חולים כללית, פרופסור אהוד דוידסון, ערב טוב, תודה רבה שאתה מתארח אצלנו. בואו נתחיל בנושא החדשותי והחם ביותר, העדכון של חברת מודרנה על היעילות של החיסון שלה בניסוי שעדיין נערך, אלה חדשות חיוביות. איך אתה רואה את זה? ערב טוב, כמובן שאני רואה את זה כחדשות חיוביות. אנחנו שומעים על חיסון שהוא אפילו יותר יעיל מהחיסון של פייזר לדבריהם, רמת יעילות של 94.5. ועוד דבר חשוב מאוד, שנראה שהלוגיסטיקה קצת יותר פשוטה, בהתחשב במקררים רבי עוצמה שנדרשים כדי להחזיק את מנות החיסון של פייזר. יופי, אז זו בדיוק הנקודה שרציתי שנרחיב בה. רק נזכיר, נעשה איזשהו אישור קו. החיסונים של פייזר צריכים יחסון במינוס 70, החיסונים של מודרנה מינוס 20, שזה בעצם כל פריזר ביתי יכול לעשות את העבודה הזאת. איך זה נראה בשטח? כשאתם קופת חולים שבסוף צריכה להפיץ את החיסון הזה למיליוני לקוחות, איך זה נראה ואיך זה נראה ועם מה אתם ערוכים להתמודד ועם מה פחות? אז עד עכשיו כמובן יש התארגנות יותר לנושא החיסון של פייזר, כאשר בתיאום עם משרד הבריאות עדיין מתלבטים ברמת המדינה באיזה לוגיסטיקה לנקוט, האם המדינה תחזיק בעצם את המאגר הלאומי ואנשים יפנו דרך זימון של המדינה, או שיהיה ביזור לקופות החולים וכל אחד תייצר את המאגר הלוגיסטי שלה. צריך לזכור, זה לא רק המינוס 70, זה גם איך משנעים, באיזה כלים משנעים את מנות החיסון האלה, כמה זמן הן יכולות להיות מחוץ למקררים, כמה זמן מרגע שפתחת את האריזה ועד שאתה מזריק. זה לוגיסטיקה לגמרי לא פשוטה, המערכת כעת עסוקה בללמוד אותה פשוט. כלומר שאם אני מבין אותך נכון, עוד אין החלטה ברמה העקרונית, בטח לא ברמה האופרטיבית של איך מפיצים את החיסונים האלה, אנחנו עוד רחוקים מזה. אתה לגמרי צודק, זאת באמת תמונת המצב עכשיו, עדיין יש התלבטות מה תהיה הלוגיסטיקה הראויה לחיסונים של פייזר. איפה העמדה שלכם בתור קופת החולים הגדולה במדינה, שבסוף פרוסה ומגיעה ליותר מ-4 מיליון לקוחות, שמשרד הבריאות יעשה את זה ריכוזי אצלו כמו שהוא רוצה, או שזה יעבוד כמו חיסוני השפעת? אני חושב עדיין ששתי האופציות קיימות, אנחנו צריכים עוד קצת ללמוד בדיוק את המרכיבים של כל הלוגיסטיקה הזאת, כדי לראות איך לעשות את זה. שתי האופציות הן קיימות, בואו נחכה עוד קצת זמן, נבין יותר מה בדיוק קורה עם המקררים, האם באמת אפשר להשיג מקררים כאלה. אגב, אין מקררים בארץ בסדרי גודל כאלה שיכולים להכיל מיליוני מנות של חיסונים. יש כאלה מעט מאוד מקררים, הם נמצאים במעבדות בבתי חולים, אבל הם באמת בגודל של מקרר ביתי. זה רחוק מהצורך. פרופסור דוידסון, שאלה אחרונה שאני רוצה לשאול בהקשר הזה, אנחנו לפחות לא יודעים איך יתבצע התעדוף של לחלק את החיסונים, בוודאי אם יהיו לנו שני חיסונים מתחרים, אחד של פייזר ואחד של מודרנה. ככל שאני מבין, תהיה איזה ועדת משנה של קבינט הקורונה. אני אישית חושש שזה יהיה כזה, אתה יודע, בלי קריטריונים ברורים, בלי שקיפות. איך זה נראה מהצד שלכם? איך אתם הייתם רוצים שזה יהיה? תראה, אני יכול להגיד שיש לנו כבר ניסיון עם זה, עם התיעדוף שנקטנו בחיסוני השפעת. אנחנו בכללית, בעזרת מכון המחקר שלנו, ריבדנו את האוכלוסייה לכאלה שיש להם גורמי סיכון. מי שעלול, אם הוא חולה בקורונה, לחלות קשה יותר וחלילה גם למות. וגם חיסוני השפעת ניתנו על פי סדר עדיפות של רמת התחלואה וגורמי הסיכון. לפי דעתי צריך לנהוג בדיוק באותה שיטה גם כאן. קודם למי שעלול באמת לחלות בצורה קשה יותר, ואחר כך ללכת לכיוון האוכלוסייה שגורמי הסיכון אצלה פחותים. אוקיי, אז בואו נדבר על השפעת, מה שיוביל אותנו לכיוון סוף הרעיון. האתגר הזה של שפעת וקורונה באותו החורף זה אתגר מאוד מאוד גדול. חיסונים לקורונה בחורף הזה לא יהיו לנו. מה תמונת המצב כרגע של שפעת, ומה התסריטים שלכם לתוך המשך החורף? טוב, אז קודם כל, אנחנו כמובן בעיצומו של מבצע חיסוני השפעת. אני יכול להגיד שבכללית כבר חיסנו בערך 750 אלף איש, בדיוק כפול מהמספר שחוסן בשנה שעברה בזמן הזה, ואנחנו בדרך לקבל בסך הכל כ-2 מיליון מנות של חיסוני שפעת, שוב, כפול מהמספר של שנה שעברה, כי אנחנו הערכנו שזה יהיה ביקוש השנה.
בהינתן שכללית היא 52% מאוכלוסיית מדינת ישראל, אני מניח שאם בערך נכפיל את המספרים, נקבל את המספרים הלאומיים. אשר לחורף הקרב, הרי אנחנו לא יודעים אם באמת יהיה בבת אחת גל של קורונה יחד עם שפעת. בצד האופטימי אפשר להגיד באמת שבכדור הארץ הדרומי לא הייתה כמעט שפעת בחורף שחלף. יש אומרים שזה הודות למסכות, והלוואי שזה יהיה גם כאן ככה. בכל מקרה, החובה שלנו זה להיערך לתרחיש קיצון. ולכן גם בבתי החולים של כללית, גם בקהילה, אנחנו נערכים למצב של תרחיש קיצון. אנחנו כולנו מקווים שהמערכת תוכל לעמוד בו. פרופסור אהוד דוידסון, מנכ"ל קופת חולים כללית, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה.